בואנה, רואי, שכחתי לספר לך. יש איזה מישהו, מנסה לדפוק לי את האוטו כל לילה. באמת? הטויוטה שלך? כן, כאילו יש לו אובססיה אליו. אתה יודע מה? יש לי רעיון. Laisse-moi t'aimer toute une nuit. תגיד לי, מה אתה מבסוט אתה? אתה יודע מה? יש לי רעיון. מה, יוסי, בעניין שלי נראה לי, לא? בטח בעניין שלך. אז מה עושים? אתה יודע מה? יש לי רעיון.